תגידי לי בבקשה, את חושבת שתעשיית הקולנוע דבר חשוב בארץ? כן, בהחלט. למה? כיוון שזה מכניס כסף, הרבה כסף. למי? לשחקנים. תודה. את רוצה להיות בסרטים, יקירתי? כן. למה? זה מוצא חן בעיניי. תגידי לי, את רוצה לשחק בסרט? אני רוצה, אבל לא יודעת מה מתאים לי. את יכולה להצחיק קהל? יכולה. את יודעת למה? כיוון שאני אוהבת את החיים האלה ואני מוצא חן בעיניי ו... מה מוצא חן בעינייך בייחוד? תודה. כבר בסרט הראשון שלו, אורי זוהר חיפש תשובה. או לפחות תשובות. להיות או לא להיות. אני לא יודע, אני פה המציל. ב-1964 הוא מצא אותן בקולנוע. לימים הוא יגלה אותן במקום אחר לגמרי. אורי תמיד היה איש דתי. הוא איש דתי רק הוא החליף את הדתות. כל שנתיים הוא היה בא עם... אמונה פנאטית חדשה. סרטים צריך לעשות כמו אנדי וורהול. סרטים צריך לעשות כמו טריפו. סרטים צריך בכל פעם, וגם בחייו, פתאום היה נכנס לצום של 40 יום. הוא איש קצה ואיש של דת. בשמלה אדומה ושתי צמות, ילדה קטנה, יחידה ותמה, עמדה ושאלה למה. אנחנו קראנו לו אלוהים, הבדרנים. כי הוא היה באמת הטופ של הטופ. הוא יכול היה לבוא לאולם ריק על במה לבד לפני 2,000-2,500 בהיכל התרבות ולהשכיב את הקהל מצחוק. זה הראשון והאחרון שאני זוכר שהיה מסוגל לעשות את זה. אני כילד אולי בן 4 או 5 הולך עם ההורים שלי לראות את אורי זוהר המאוד מצחיק על במה. הסטנדאפיסט הראשון וזה באומה שמנסה להגדיר את הזהות שלה, את השפה שלה, את ההומור שלה, ואת הדרך שבה היא מחזיקה את הגוף שלה. כלומר, והוא אומר, אני יפה, כן, לדור שלם שמנסה לחשוב שהוא יפה. כן, זה ילדים של ניצולי שואה. אורי זוהר מגיע אל הקולנוע על תקן מלך הבידור הישראלי. הוא מביא איתו את רוח ההומור של להקת הנחל, של בצל ירוק ושל ערבי היחיד המצליחים שלו. דרכם הוא מנפץ את רצינות היתר והפאתוס שלדעתו יפיינו את הקולנוע הישראלי לפני סרטו הראשון, חור בלבנה. בחור בלבנה זוהר מגלם את צלניק, שמקים קיוסק בלב הישימון. משום מקום מגיח מזרחי, המקים קיוסק ממש מולו. בהיעדר פרנסה לשניהם, הם מחליטים להתמזג ולפתוח אולפן הסרטה שיצלם את תולדות המדינה והקולנוע. קאט. אל יבנה הגלילה. חור בלבנה זה התפרעות לא בכוונה. זה מה שהיה. הוא נכנס לעשייה הזאת, בואו נעשה משהו. זה לא, זאת אומרת, לא היה תסריט מדויק מה הולכים לעשות. הולכים לעשות. אורי זוהר היה צריך לעשות. טיפ, וכל הצוות קפץ. אם הייתי באמצע עבודה פרטית שלי או משהו אחר, יורדים לאלת, למה? ככה. כמה משלמים? לא משלמים. כמה זמן הסרט ייקח? עד שיגמר. אספו את האנשים מכסית, ונסעו לאלת, טסו לאלת לחודש. אנחנו שיחקנו בקולנוע, מה שנקרא, כן? גם הוא שיחק במאי, ואנחנו שיחקנו שחקני הוליווד בסרט פתאום. זה הכל היה חדש, זה היה הכל בחיתוליו. כולנו חווינו שאנחנו עושים כאילו משהו חלוצי בעניין האומנות, אומנות הקולנוע, כי זה לא היה סרטי בורקה, זה היה משהו מיוחד, סוריאליסטי. לקחנו אותו כגאון שלנו. אורי פה, הוא הגדול, הוא יודע מה הוא רוצה, הוא יעשה משהו שזה בעל ערך. כל בוקר היינו קמים, ולא ידעו למה אנחנו הולכים, איזה סצנה מצלמים, מה אני היום עושה, אני דיאני, טרזן, קאובוי, כל פעם זה היה משהו אחר. האמת היא שכל הדברים האלה היו כל כך לא קשורים אחד עם השני, שלא הבנתי בכלל, לא הבנתי את העלילה גם אחרי שראיתי אותה. לא היה שום תסריט. כלום. זה היו סצנות. הוא התרשם מדברים. אני זוכרת שהוא נתן לי להיות, היה פעם סרט של צ'פלין על איזה רקדנית, והיא בכיסא גלגלים, והיא אומרת, I can walk. אז הוא הושיב אותי במדבר על כיסא גלגלים ואמר לי, תקומי ותגידי, I can walk. עשיתי את זה. I can walk.
לנו כלב, ואורי רצה שהוא יהיה הבמאי של הסרט, והביא אותו, מסכן, צער בעלי חיים היה. אבל בכל מקרה, אנחנו עשינו כל מה שאורי רצה. אורי, איך זה היה? אני דבר אחד שאני רוצה לדבר. כדי להצחיק צריך להיות טיפה אכזרי, כי יש משהו שמצחיק, למשל, אתה שם למישהו רגל והוא נופל. זה מצחיק. היו הרבה מקומות די, הייתי אומר, קצת אכזריים. יודעת אני מה חפץ אתה, אני יודעת. אני, לא אני. אני, זה באלף. נכון. יודעת אני מה חפץ אתה, אני יודעת. לא אני, אני, אני. אני. זהו, את אומרת, אני יודעת. דברי. יודעת אני מה חפץ אתה, אני יודעת. לא אני יודעת, תקשיבי. את אומרת, יודעת אני מה אתה חפץ. יודעת אני, אני. אני, אני. תורידי את היד, כן, אני. אני. יודעת אני מה חפץ אתה. את אומרת, אני. הוא חשב שהוא הולך לעשות סרט ברמה של פליני. היה לו חבר טוב מאוד, זה אברהם אלי הפנר, שלמד קולנוע בארצות הברית. הם ישבו ביחד. אחד כיוון את השני, הוא השלים לו, יש הקטע המפורסם על יד המדורה למשל, יושבים בלילה ואומרים איך עושים סרטים. אתה תגיד אקשן, יהיה עיר כעת. ערב! אגב, הם שניהם שתו ויסקי אמיתי, הם השתקרו. אל תקי עכשיו. טוב, תשים לב עכשיו. אתה שם לב. אתה רואה אותנו שמה, ג'ו. אורי היה גר מול קולנוע בית העם. הבית שלהם היה ברחוב שלום עליכם מול קולנוע בית העם וגנרינה. הוא ראה שם את כל הבוק ג'ונסים, את כל הסרטים והמערבונים ואת כל הדברים, והתרוצצו לו בראש כל מיני סצנות שהוא היה צריך להוציא אותם באיזשהו מקום. קישון. אצל קישון הכל מתוכנן, יש התחלה, יש אמצע, יש סוף, יש זה, זה. אצלם, אצל אורי, זה יוצא, או לא. לימונדה! אנחנו בתקופה ההיא פתחנו כדי שיהיה גם פרנסה, פתחנו מעין מסעדה קטנה שקראו לה מזללה. ופשה ואני עמדנו גאים על יד המסעדה, והגיע אחד ואמר, אורי זוהר, שותף פה? אמרנו, ודאי. הוא אמר, הנה הכרטיסים של חור בלבנה, את הכסף או שאני שורף. חור בלבנה נחל כישלון קופתי בישראל, אבל זכה לציון השבח בפסטיבל קאן. חור בלבנה הוא מאורע מחולל וסרט מכונן, כי יש בו איזושהי התחלה חדשה. סרט שצולם ב-63. בו זמנית, או כמעט בו זמנית, צולם סלח שבתי. גם אירוע מחולל, סרט מכונן. זה שני צדדים של אותו מטבע. אני קראתי לזה לידת התאומים של הקולנוע הישראלי. לזוהר ולקישון היה שיתוף פעולה קולנועי עוד לפני סלח וחור בלבנה. שניהם השתעשעו בסרט ביתי קצר בשם השוק, שבו זוהר, שצולם על ידי קישון, מנסה להיפטר ללא הצלחה מביצה בשוק הכרמל. קודם כל הם היו יחד בלהקת הנחל, ואחר כך בבצל ירוק. זאת אומרת, היה להם שיתוף פעולה די ארוך, ואני מניח שהתשתית של עולם המושגים ועולם ההומור של האנשים האלה נבנה ביחד. כשאנשים נמצאים באותה סביבה, אז הבדיחות שלהם נבנות ביחד, זה לא עניין של השפעה. מצד שני, לשניהם הייתה, אני זוכר, הייתה דחייה מאוד גדולה מדו שיח אינטלקטואלי. הם לא היו יושבים ואומרים, ראנה, בסרטי שלי אולי שמה השפעה. לא היה דבר כזה. הם תמיד דיברו בצורה הכי פשוטה, הכי רגשית, הכי מהמותן. הם
ההבדל היה אז, וזה מה שדוביד היה אומר, זה לא קולנוע, אנחנו עושים סרטים. הקולנוע היה הדבר ששמור למבקרים ולאינטלקטואלים, והם מדברים על קולנוע. אנחנו עושים סרט. אמרתי.